מהלך התכנון התחיל בזה שקיבלתי מגרש קטן של 250 מטר במבנה, בשכונה טורית עם קירות משותפים, שההזדמנות הגדולה הייתה שהיה לי את הבניין האחרון, והוא פנה לשדרה של עצים מדהימים ועתיקים. אני, מתוך הכוונה העיקרית של, של התכנון היה, שאני פשוט מכניסה את כל העצים האלה פנימה. תיעדתי כל עץ שהיה, שהיה לי, כל זווית של הבית עבדה עם הכוונה לתוך, להכניס את העץ פנימה, ואיך אני עושה את זה. למשל, עכשיו, בגלל שהמגרש היה קטן, חלק גדול מהעניין היה איך אני לוקחת, לקחתי את הקירות המעטפת, שבעצם הגדרות של הבניין, והכנס והפכתי אותם לקירות של הבניין, של הקירות הפנים. קירות, כל קירות החוץ הופכים להיות עם קירות הפנים, כשהם בדרך כלל, כשהם מנותקים בדרך כלל עם זכוכית, שאתה לא נוגע בקיר, הקיר חוץ תמיד עם אותה טקסטורה, ואותו, כמו שאתה רואה פה, את חלוקי הנחל שנכנסים ויוצאים החוצה, הם תמיד בכל המעטפת, בעצם התחושה היא של כל גודל המגרש מרגיש כאילו הבית. דבר שני זה היה שהעניין של אותם חומרים. כל החוץ פנים, תמיד אותו רצוף, אותם דברים. בעצם הבית מתחיל במקום שאתה רואה נכנס למגרש, ואתה רואה אותו בסוף המגרש, בספסל עץ בסוף. דבר שלישי שאלים, עכשיו, ואחד הדברים שעשיתי, כמו שאמרתי לך, עם העצים, פשוט מתוך כבוד לעצים. היה לי עץ על אמצע הבניין, על אמצע המגרש, אז כמובן שעשיתי לו הפסקה. חלק גדול מהעניין היה איך אתה מתייחס לספסל והעץ והחוץ עם כל זה, כשהוא הופך להיות כאלמנט מאוד חשוב בחלל.